נתחיל קצת מה ששייך לכל החודש תשרי, מה שהתחלנו, אם אתם זוכרים, דיברנו ראש שנה, שהצירוף, אתם זוכרים צירופים איך זה עובד? אז אתם, אני עוד פעם אשאל אתכם, למה יש, אתם יודעים מתמטיקה? למה, כמה מספרים אפשר לעשות מארבע מספרים? זאת אומרת, כמה מספרי טלפון אפשר לעשות מארבע מספרים? זאת אומרת, צרים אפשר... 24. אז באמת, שם אדנה, שם אדנה זה א' ד' נוניות, כי זה מה שאנחנו רואים, אז יש מזה 24 צירופים. אפשר לגלגל את זה 24 פעם, וזה כל שעה ביום, זאת אומרת גם בלילה, כל שעה ביום מאיר צירוף אחר. כל שעה. עכשיו, שם הוויה רק מאיר ביום. זה 12 שעות ביום, שם הוויה זה רחמים, אדנה זה דין. אז שם הבעיה זה גם כן ארבע אותיות, זה חידה שאני שואל את זה תמיד. זה גם ארבע אותיות, ולמה אין בזה רק 12 צירופים? תחשבו קצת. שם הבעיה זה ארבע אותיות, שם י' כ' ו', כן? שם הבעיה, ושם אדנה זה ארבע אותיות. למה שם אדנה אפשר לגלגל את זה 24 פעם? ולמה שם, ולכן זה מאיר 24 שעות, כל שעה יש צירופים. ולמה שם הוויה זה גם ארבע אותיות ואפשר לגלגל את זה רק 12 פעם ככה שזה רק מאיר ביום ולא בלילה. Like if it shows up ליום? כי שם הוויה יש אות אחד, יש שתי אותיות דומות. יש פעמיים אה. כן, יוד, אוקיי, וו, אוקיי. לכן אי אפשר לגלגל את זה רק 12 פעם. הרב שלי אדמו"ר מקריית שמעיה אומר שאוכלים ביצה ושבת יש מנהג לאכול ביצה. באורגנל המנהג של לאכול ביצה זה בסעודה שלישית. סעודה שלישית זה אבלות של משה רבנו ודוד המלך, לכן... אבל למעשה אוכלים את זה בבוקר. היה אומר מהסבא שלו שביצה ראשי תיבות י"ב צירופי הוויה. 12 צירופי הוויה. בגדול כל חודש מאיר זה שבט אחר, כל חודש זה צירוף אחר. זה מתחיל מחודש ניסן. חודש ניסן זה החודש הזה לכם ראש חודשים, זה מאיר השם הוויה כסדרה. י' ק' ו' ק', זה יסמך השמיים ותגל לארץ. אבל אחרי זה כל חודש יש צירוף אחר, ובאופן פרטי זה כל שעה, כל יום. כל יום, כל שעה זה משהו אחר. אז כשאומרים שיוויתי השם לנגדי תמיד, יש עניין לראות, הרב שלי אדמו"ר מקרבשל היה מחזיק תמיד מולו, בהרבה מקובלים, שם הוויה, אבל היה לו שעון של שהיה כל שעה לפי הצירוף של זה. במקום שיהיה כתוב בשעון 1, 2, 3, היה כתוב השם הוויה. השם הוויה של השעה הזו. לפי זה הוא יודע ככה. ובאמת, בעל התניא אומר שלפחות, אומרים שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה מאוד קשה, אבל אומר, ובעוד לכוון את הצירוף, כל זה, כי כל שעה צריך לכוון את השם, הצירוף של שם אדנה, ואם זה ביום, גם הצירוף של שם הוויה. אז המקובלים, אז אומר התניא, לפחות פעם אחת בשעה. לפחות פעם בשעה. אז הצדיקים הגדולים, הם לא צריכים לצייר את זה. הם רואים את זה. זה מאיר להם. בעל התניא היה בכלא, והיה חשוך בכלא, זה בור כזה, זה היה חשוך. איך הידע מתי להתפלל לזמני תפילה והכל? לפי השם הוויה, איך שזה מאיר. ואז, משהו מעניין. יש כל מיני עיתות של רצון. תמיד צריך לבקש מהשם, כל אחד יש לו בקשות מה לדבר מהשם. אז תמיד טוב לבקש מתי שזה עת רצון. אז יש כל מיני עיתות רצון. יש חז"ל אומרים מתי שמשתנות המשמרות. מה זה משתנות המשמרות? משמרות של מלאכים שאומרים שירה. אנחנו אומרים שירה מתי שבא לנו. אנחנו לא יודעים איזה זכות, איך אומר הרב אמנון יצחק, לא אנחנו צריכים לשמור שבת, מותר לנו לשמור שבת, כי גוי ששבת חייב מיתה. אז אנחנו, יש לנו זכות שאנחנו יכולים לדבר עם השם מתי שבא לנו, מתי שרוצים, מרימים טלפון, הקדוש ברוך הוא, מה נשמע וזה. אני אספר לכם בדיחה, ג'וק. היה איזה בדחן שאמר, היה פה טראמפ. אז הוא אומר, הוא היה בכותל, הוא שם שם פתקה. אז מישהו לקח את הפתקה, לקח את הפתק לראות מה כתוב שם. זה לא סיפור אמיתי, זה בדיחה. הוא לקח את הפתק. הוא אומר, הוא ראה שם מה שטראמפ כתב שם לקדוש ברוך הוא,
אומר את זה באנגלית ככה, אני אוהב אותך, אומר לי, אם אתה צריך משהו, תדבר איתי. אתה תגיד את זה באנגלית, נו, איך אומרים את זה באנגלית? אני אוהב אותך, אם אתה צריך משהו, תדבר איתי. I love you, if you need something, ask me. אז זה הבדיחה על אנשים שחושבים שהם עושים טובה לקדוש ברוך הוא. אתה לא עושה טובה. הקדוש ברוך הוא נותן לך, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ריבה להם תורה ומצוות, שני מרשים לחפש את המצדיקות. אז מה אני רוצה להגיד? אז מה? יש קשר בין סירוף בחודש וסירוף בשעה? מה זה יש קשר? No, אם זה like auto סירוף, זה סירוף בתשרי. אז תמיד, אתה שואל טוב. למשל, באופן כללי חודש תשרי זה והיה. והיה. אבל באופן פרטי זה כל שעה משהו אחר. נכון, so איזה שעה? עכשיו בשעה הזו? כן. אני צריך לבדוק, אני כבר... רגע אחד, אני אגיד לך. צריך לסידור תפילת כל פה, שם יש כל הצירופים. לא זוכר זה בפה, פה זה לא כתוב כנראה, פה סידור כהן. אתה יודע, בדיחה, החרדים צוחקים על הדתי לאומי, הם קוראים לזה סידור כהן. כהן. אתה יודע מה זה כהן? כהן זה של הערבים, כהן. כהן, לא כהן. מה שמם המוסלמים, יש להם את הדת שלהם, זה קוראים כהן. כהן, זה כהן, זה כהן. קוראן, קוראן. אז זה לא כתוב פה, הם לא הביאו את זה פה. בסידור כל פה, אין את זה פה, יש הסדר של כל השמות, כל חודש, וככה זה בכל שעה גם כן. ככה זה כל שעה. הצירופים מתחיל, אני אגיד לכם, משעה בחוץ לארץ, מ-6 בבוקר, יש שעות זמניות ויש שעות השוות. לפי הקריאת שמה והדברים האלה בדרך כלל הולכים לפי השעות הזמניות. אבל לפי זה למשל הולכים לפי שעות השעות, שזה נגיד בחוץ לארץ, לפי האופק של זה, זה מ-6 בבוקר עד 6 בערב. או בשעון קיץ, זה מ-7 עד 7. ובארץ זה לא בדיוק מ-6 ל-6, זה מ-20 ל-6 או 27. כי פה זה לפי האופק של הזה. מה זה לפי שעות זמניות? איך עושים? אני אגיד לך איך עושים את זה. שעות זמניות זה כל פעם משהו אחר. שעות השבועות לוקחים ככה. יש כמה ימים בשנה שזה 12 שעות ביום ו-12 שעות בלילה. ואז זה באמת בחוץ לארץ, מ-6 עד 6 זה יום, כאילו ב-6 זה עלות השחר, וב-6 בערב זה סט הכוכבים, וזה. אז הולכים לפי זה, ובארץ זה יוצא ככה מ-26 עד 26. ואז הולכים לפי הימים האלה, ואז עושים איזה, מתי זה שעות השבועות, כל השנה, מתי הולכים לפי שעות השבועות, אז זה ככה, שבחוץ לארץ זה מ-6 עד 6, או בשעון קיץ מ-7 עד 7, ובארץ זה מ-26 עד 26, או מ-27 עד 27. אז עכשיו, הצירופים הולך לפי זה. כאילו עכשיו בקיץ, ב-26 בבוקר, מתחיל להאיר שם הבעיה. זאת אומרת, מ-20 ל-6, עכשיו זה מ-20 ל-7. מ-20 ל-7 עד 28 בבוקר, מאיר שם הוויה כסדרה. אחרי זה 28, זה כבר, לפי הסדר, אתה צריך לקחת... עוד פעם, למה זה התחיל 20 לשעה? כי זה הימים ש... יש ימים, הרי בדרך כלל הולך היום, אומרים חז"ל, מי עלות השחר, עד צאת הכוכבים. שאלה מה זה צאת הכוכבים? אם זה גאון, אם הרבנו תם, זו עוד שאלה. אבל עד צאת הכוכבים, אז ככה, לפעמים זה 13 שעות, לפעמים זה 9 שעות, כי זה משתנה. אבל יש איזה ימים בשנה, מתי זה שווה היום והלילה. היום 12 שעות והלילה. הימים האלה, זה באמת עלות השחר בארץ ב-26. ונגמר ב-26. ולכן עושים את זה כל השנה בשעות השוות, מ-26 עד 26, אתה מבין? אתה תסביר את זה באנגלית לאבא שלך. ככה זה עובד שעות השעות. אני אסביר את זה עוד פעם? לא חושב. אוקיי.
זה, ככה זה עובד 12 שעות. עכשיו, השעה הראשונה, כמו החודש הראשון, כמו חודש ניסן, ככה זה, שזה החודש הראשון, ככה זה השעה הראשונה שמבואי הקסידו. אז זה עת רצון גדול. שעה הראשונה ביום זה בעלות השחר? לא, אבל לפי שעות השבוע זה לא קשור לעלות השחר. זה לא קשור לעלות השחר. עושים, יש בשנה כמה ימים שהשעה הראשונה בעלות השחר, שמתי שזה אותו דבר יום ולילה, 12 שעות יום, 12 שעות לילה, ואז מסתכלים מתי זה. אז בחוץ לארץ זה בדרך כלל בשש, הימים האלה שזה שווה זה משש עד שש. בארץ זה מ-26 עד 26, או בשעון קיץ זה זה. אז בעד, והולכים לפי זה תמיד. לא לגבי קריאת שמה, לא לגבי זה. אבל לגבי הדברים האלה של הצירופים, בדברים, תיקון חצות, הולכים לפי זה. אז עושים, מה? בדיוק, כאילו. בדיוק, כן. שעות שעות השבועות. אז למשל, אז אמר הרב שלי, שמ-20, נגיד בקיץ, מ-27 עד 28, זה עת רצון גדול. למה? כי אז מאיר שם הוויה כסדרן. שם הוויה כסדרן זה רחמים. שם הוויה זה רחמים, אבל מתי זה כסדרן? מתי זה כבר לא כסדרן, אז זה כבר לא בדיוק. אז צריך להסתכל בסידור תפילת כל פה, שם יש במוסף. אני לא יודע אם יש פה. שם יש במוסף, במוסף צריך לכוון כל חודש, זה הבני ססך מדבר על זה. שצריך לכוון כל חודש, אומרים ברוך אתה השם מקדש, מקדש ישראל וראשי חודשים, השומרים שם הוויה, לכוון כל חודש משהו אחר. כן, כן, כן. זה כתוב בכל הסידורים של תפילת כל פה. כן. פה אני לא מאמין שזה כתוב, כי פה הם עשו כל מיני, זה לא אורגנל. זה לא סידור אורגנלי, זה הוויה, אתה מבין? סידורים אורגנליים, זה חידוש של הבני ססחר, וכתוב את זה בסידור תפילת כל פה, מביאים את זה תמיד. אני לא מאמין שיש פה, לא מאמין שיש פה. אבל אם אתם תבואו אחרי זה, אז אני אביא לכם פעם אחר איזה. אז יש, הוא אומר, הבני ססחר אומר, יסגביו כי ידע שמי. מביא את הזוהר הקדוש, שהזוהר הקדוש אומר, הזוהר הקדוש אומר, אסגביו כי ידע שמי. כתוב ביושב בסתר, אומרים, אסגביו כי ידע שמי. אומר הזוהר הקדוש, למה אנחנו לא נהנים בתפילות? כי אנחנו לא יודעים את השם. אומר בני ססחה, מה הכוונה לא יודעים את השם? כי לא מכוונים בצירוף של החודש. צריך כל חודש לכוון את הצירוף של החודש. ואז זה סגולה לקבל. כשאתה אומר במוסף, ראש חודש, ברוך אתה השם, מקדש ישראל ראשי חודשים, כשאתה אומר שם הוויה, ברוך אתה השם, תכוון כל חודש להסתכל בסידור תפילת כל פה, ואתם יכולים לעשות צילום מזה. אני אעשה לכם צילום מזה. נגיד בתשרי אז עושים את ה... אז בתשרי והיה, והיה. אבל למעשה הם מכוונים גם שם העקה, וגם שם העקה, שם העקה, א' כי י' כי, זה גם כן 12 צירופים, למה? כי שם יש גם שתי ה', אז גם כן אי אפשר לגלגל את זה 24 פעם, רק 12, אז מכוונים למעשה, כשאומרים שם הוויה, גם את הצירוף, יש בכל חודש צירוף של שם הוויה, וצירוף של שם העקה. פשוט של שם, שם י' כי ו' כי, מידת הדין ומידת הרחמי. כן, העקה זה לא ממש דין, זה קשור גם לדין, זה לא בדיוק דין. יש י' כ' ו' כ' ויש א' כ' י' כ' העקה. כן, כן, י' כ' ו' כ' זה ברחמים. רחמים, כן. אבל מתי שזה כסדרן זה רחמים, מתי שזה מתגלגל זה כבר לא בדיוק. עכשיו, אז צריך לכוון את זה כל חודש, ואני אביא לכם זה. וגם כל שעה מי שיכול, אנחנו לא בדרגה כזו, אבל אוקיי. אז עכשיו, הצירוף של חודש תשרי זה והיה, שזה לא בדיוק רחמים, לכן חודש תשרי זה חודש של דין, אבל עם כל זה דיברנו, שלפחות והיה זה שמחה, לכן זה חודש של שמחה, כי אין והיה אלא לשון שמחה, והסברנו את זה, אין והיה אלא לשון צער, אין והיה אלא לשון שמחה, אין ואתה, ואתה עם עין, אלא לשון תשובה. למה? כי והיה שאדם חושב על העבר, לפעמים זה גורם לו עגמת נפש, לא תמיד זה היה בדיוק איך שהוא רוצה. אבל כשחושב והיה על העתיד, הוא מקווה תמיד שיהיה טוב. לכן כשחושב על העתיד זה עושה מצב של שמחה. ואתה זה תשובה, כי אומרים לא משנה מה היה עכשיו. מה ידע ואהבה מכאן ואי לחוש בנה. לכן ואתה זה תשובה. ואתה.
אז אומרים, עבר עין, יש כזה שיר. מכירים את השיר? עבר עין, ועשית עדיין, ואי וכרף עין דאגו מן עין. זה שר זה אברהם פריד. עבר עין, ועשית עדיין, ואי וכרף עין דאגו מן עין, עבר עין עין, ועשית עדיין, ואי וכרף עין דאגו מן עין, עבר עין עין, ועשית עדיין, ואי וכרף עין דאגו מן עין, עין דרה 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 דאגו מן עין, עין דרה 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 דאגו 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 מן עין. אוקיי, אז מה אני רוצה להגיד? הרעיון של העבר עין זה אמרו צדיקים, רבי איזיק מקלב, רבי איזיק מקלב, שמעת עליו רבי איזיק מקלב? הרבי מקלב. הרב הראשון, לא שנפטר עכשיו. לא, רב מווינסברג. יש גם בווינסברג. כן, אז הוא בואי לחברה שלנו, IDT. כן, הוא מתעסק בקירוב רחוקים. כל שנה. הוא נסה וכל, עכשיו הוא כבר חולה מסכים. כן, כן, אבל פגשתי אצלו פעם אחת, שאני עבדתי בו. יהודי חשוב מאוד. כן. הוא מתעסק, הוא יש לו כסף. והוא מתעסק בקירוב, מחזיר אנשים בתשובה, ואיפה שהוא מגיע, שם הודעות שלא יביאו כסף. כן. כי הוא יש לו כסף בעצמו, הוא איש עסקים. כן. אבל היה אדמו"ר מקלב פה בירושלים, שנפטר עכשיו לפני שנה. הוא היה ידע לשיר יפה, כן. הוא... מסכן. בשורה הורידו לו את ה... לא היה לו זקן, לא היה לו שערות. כן, כן, כן. בגלל... עשו ניסויים עליו. לא, לא, בגלל... the one that אסור לעשות מנו אישה. No, the doctor. הם עשו ניסויים עליו, הדוקטור של מח שמו וזה פה. קוראים לו, נו, אייכמן, לא אייכמן. מנגלה, מנגלה. עשה ניסויים עליו. כן, כן. אז איך הגעתי לקלב הזה? רבי איזיק מקלב, הרב הראשון מקלב, הוא נפטר לפני 150 שנה, היה בעל ייסורים גדול. ואז שאלו אותו איך הוא מחזיק מעמד. אמר, הוא חושב תמיד, זה המקור. מה שהיה כבר היה, מה שיהיה, יהיה. אז רק שנייה אני יכול להתמודד. הוא הרגיש את הכאבים חזק, אבל אז רק שנייה. אז אמר לי אחד שהיה אצל רבי דוד אבוחצירא, אמר לו, העבר דמיונות, בעתיד, לא, העבר זיכרונות, בעתיד דמיונות, וההווה ניסיונות. אוקיי, אנחנו פה נגיד קצת על מאמר י"ג ייחוד השלים. רז"ל, רבותינו זכרונם לברכה, נתנו טעם למה בכל ימי החג מקריבים הרבה פרים. כן? פוחת והולך, זה יורד כל הזמן. עם הפרים, אתה מכיר את הפרים בסוכות? ביום הראשון מקריבים 13 פרים. אומרים, וביום הראשון פרים, אומרים את זה במוסף, פרים 13. וככה יורד. וביום התמינה, זה היום השמיני, שמיני עצרת, פר, אז רק אחד. פר אחד, איל אחד. למה, הרי צריך מעלים בקודש, למה לרדת? ואמרו, במשל, למלך שעשה סעודה לכל עבדיו כמה ימים. ליום האחרון אמר לעבור, עשה לי סעודה קטנה כדי שנמך. עשה סעודה גדולה המלך כמה ימים, וביום האחרון אומר, עכשיו תעשה סעודה קטנה. למה? הכוונות של סוכות, הם נגד צער העולם. נגד צער אומות העולם. אבל השמיני עצרת זה רק בשבילנו. לכן, כל יום הרבה פרים זה בשביל אומות העולם. אבל שמיני עצרת זה בשבילנו, אז זה סעודה קטנה. בפשטות יש גם כן עניין כדי שאהנה ממך כאילו להתרכז עכשיו לא בסעודה. כל הזמן מתרכזים בסעודה. בסוף מתרכזים, אנחנו יושבים עם המלך, ייחוד השלים, כדי שאהנה ממך. יש להתבונן, אדרבה. כיוון שהוא אוהבו אצלו, אדרבה, מה ראוי להגדיל ולהאריך עמו בסעודה יותר ויותר. הפוך. מסיבת פרידה צריך לעשות סעודה גדולה. למה לרדת? וגם הוא אומר, מהו הטעם כדי שאהנה ממך? מה הכוונה כדי שאהנה ממך?
אז באמת, על מה שאנחנו יודעים, רש"י מביא מחז"ל והכל, שלמה יורד כדי זה סימן, האמת היא שאנחנו, שהיה לנו בית המקדש, חשבנו גם על אומות העולם. כתוב, אם אומות העולם היו יודעים, אם האום היה יודע, כמה טוב להם, לא לנו, להם טוב בית המקדש. מתי שטוב לעם ישראל, זה טוב לכל העולם. עם ישראל, הם ממשיכים את השפע. מתי שלא טוב לנו, לא טוב לכל העולם. אם הם היו יודעים, כתוב, היו שופכים לנו כסף וזהב, היו מחזיקים את בית המקדש, כי בית המקדש היה טוב גם בשבילם. כשאנחנו מקריבים בסוכות, מקריבים את הפרים האלה, בשביל הגויים מקריבים את זה. כדי שיהיה להם גם. ולכן, למה זה יורד? זה רמז שאומות העולם יורדים. אנחנו עולים כל הזמן. נכון, בינתיים זה לא טוב לנו כל כך, אבל אנחנו מתקדמים כל הזמן, הם יורדים. נכון, הם עכשיו בשיא, אבל הם יורדים, בתכלס הם יורדים. לכן, זה לכן יורדים. זה סומסום. כמו, כן, כן, שזה יורד. אני גם אמרתי, רש"י מביא מחז"ל, למה אנחנו מקריבים את הפרים בשביל אומות העולם? להגן עליהם מן האיסורים. זה מגן על הגויים, הרי מגיע להם הרבה איסורים, ואנחנו אנשים טובים. אנחנו רוצים להגן גם על הגויים שלא יהיה להם איסורים, בשביל זה מקריבים. אז לכאורה, יש פה סתירה. פה אתה אומר, הפרים זה בא לטוב, להגן על הגויים שלא יהיה להם איסורים. ותוך כדי אתה סותר את עצמך, ואתה אומר שהם מביאים את הפרים בשביל להוריד אותם, פחת והולך, שהם יורדים. אני הסברתי ככה, למשל, על כל שונאי ישראל, יש לבן אדם המחלה הידועה, השם ישמעו. מה זה מחלה ידועה? לא אומרים את השם. המחלה ידועה. שם אחרי שתי תנון, השם ישמעו, לא אומרים את השם. נותנים לבן אדם, נותנים לו כל מיני דברים, זה לא רק זה, נותנים כל מיני סמים כאלה שזה מרגיע. יש לו כאבים, בשביל להרגיע, נותנים כל מיני סמים חזקים כזה, סמים, חשיש, כל מיני דברים, איך קוראים זה, איך קוראים טרוקס, כן? לא טרוקס, איך קוראים? דרוקס, כן? דרוקס, כן. דרוקס. זה הורס את הבן אדם. אדם לוקח דרוקס, זה הורס אותו. אבל הוא במצב כזה שהוא לא יכול, יש לו כאבים, השם ישמעו, הדרוקס, זה מרגיע אותו בינתיים. אז מצד אחד, זה הורס אותו. זה יותר גרוע מהמחלה עצמה. מצד שני, בינתיים זה מרגיע אותו. אז אני אמרתי, זה המשל פה גם כן. מצד אחד הפרים זה מוריד אותם, מוריד את אומות העולם. אבל בינתיים זה מרגיע אותם גם כן, להגן עליהם מן האיסורים. זה אומר ככה, אבל המשכיל על דבר סוד שמיני עצרת, הוא עיקר יום הנרצה לייחוד השלים. כל התכלי של כל החגים זה השמחת תורה. מתחילים אלו, ראש השנה, עם כיפור סוכות, רוצים להגיע לאתרתא. שמחת תורה, זה מרגישים, כבר לא צריך לולב. ככה, בראש שנה, אם אני רוצה להתחבר לקדוש ברוך הוא, אני צריך את השופר. יום כיפור, אני חייב לצום. בסוכות, אתה חייב את הסוכה, הבת המנים. בשמחת תורה, אנחנו במצב שלא צריך כלום. אנחנו עם הקדוש ברוך הוא לבד, בלי שום דבר. כמו שכתוב בתורה, למשל, השם הוא נחלתו. אנחנו צריכים את ארץ ישראל כדי להתחבר לקדוש ברוך הוא. הכהנים הנביאים הם גם צריכים להיות בארץ, אבל הוא לא חייב להיות איזה אחוזה, איזה נכסים בארץ. השם הוא נחלתו. הוא יכול להתחבר לקדוש ברוך הוא ישירות. וזה הסוד של שמיני עצרת. וזה הנרצה עשה לסעודה קטנה שלא להאריך בענת הסעודה. עכשיו כבר לא אין חיצוניות, רק הקדוש ברוך הוא ישירות. כי אני מבקש לעשות הסעודה בחיפזון, כי רצוני לענות ממך כביכול בקירוב בשר, ולא יתערב זר בשמחתנו, אבן הדבר. אומר פה, הוא מדבר בצניעות, כי זה לא לבחורים ולא זה, שאומר כאילו המלך עם המלכה, הוא כל הזמן אכלו והחתונה, אבל בסוף הוא אומר, בוא נגמור עם הסעודה מהר, כי הוא רוצה להיכנס עם אשתו, דבר מה שזה בצניעות. אז כך אומר, כביכול, כביכול הקדוש ברוך הוא איתנו, כל הזמן זה סעודות, וראש השנה, ושמיני עצרת, אנחנו הקדוש ברוך הוא לבד, כביכול. כביכול, זה נקרא ייחוד השלים. עניין, וגם כן כתוב משהו. למה לא בשבועות? אז שבועות זה גם אותו רעיון. כל עצרת זה אותו רעיון. עצרת, אני אסביר את זה אחר כך, כל עצרת, יש שלוש עצרת.
יש עצרת של שבועות באמת, שחזל קוראים לזה עצרת. בתורה זה לא, זה לא נקרא עצרת. חזל קוראים עצרת סתם זה שבועות, ויש באמת שמיני עצרת, ויש גם, התורה קוראת גם לשבי של פסח עצרת. כל פעם שיש סוג של נעילת החג, זה נקרא עצרת. שבי של פסח, ושבועות שזה הנעילת החג הסופית של פסח, ושמיני עצרת, זה הכל נקרא עצרת. עצרת זה סוג של נעילת החג, וסוג של, אתה מגיע לדרגה שאתה כבר לא צריך מצווה ספציפית. אתה דבוק בהשם ישירות. עכשיו הוא אומר, עניין שמיני עצרת בשמחת תורה, מה שאמרו בזוהר, זה מעניין. הזוהר אומר, הזכרתי זה בראש השנה, שדצבחין, מי שמבקש בראש השנה רק על עצמו, על כסף, על הבריאות, אומר הזוהר הקדוש, הוא כמו כלב. דצבחין ככלבה, הו, הו. אתה שומע את הכלב אומר, הו, הו. אז חז"ל הבינו בשיחת חיות ועופות, הבינו מה זה אהבב, זה בארמית, אהבב, תן, תן, תן. הכלב הוא נותן לך אהבה כאילו, אבל הכלב זה קליפה הכי גדולה. עד כדי כך, הכלב זה מותר, מותר לקנות כלב. מותר, זה לא עבירה. אבל מי שיש לו שכל, הוא מבין שזה לא שייך, זה לא שייך לנו. אתה יכול להיות דתי עם כלב, זה לא בעיה. אבל זה לא. מה זה אומר זה לא? זה לא מתאים. התורה לא רצתה לעשות איסורים, כי אם מישהו רוצה דווקא כלב, הוא רוצה להיות דתי, אז הוא יגיד, אני יש לי כלב, אז אני כבר לא יכול ללכת עם כיפה, אני כבר לא יכול ללכת בית הכנסת. התורה אמרה, לא, לא, מותר, מותר. אם אתה רוצה דווקא כלב, אתה יכול להיות דתי עם כלב. אבל אומרים, זה לא מתאים לך. הכלב זה קליפה. עד כדי כך כתוב בתורה, אסור להביא לבית המקדש אתנן זונה, מה זה אתנן זונה? שהוא לקח איזה זונה, השם ישמור, ונתן לה מתנה, זה כזה תמה, אי אפשר להביא את זה לבית המקדש. עוד דבר, מחיר כלב. אתה מכר את הכלב, הכסף הזה זה תמה. אסור להביא את זה לבית המקדש. אז עכשיו, למה עד כדי כך הכלב תמה, אתם אמרתם פעם פרקי שירה? ראיתם פעם פרקי שירה? יש פרקי שירה, מה הכלב אומר, מה זה אומר, מה זה אומר, מה החתול אומר, מה העכבר אומר. אז יש שם כתוב אחרי זה איזה תנה, אני לא זוכר רבי חנינה משהו, אני לא זוכר את השם, הוא צם איזה 40 יום, משהו לא זוכר, שיגידו לו למה נתנו רשות לכלב לשיר. הכלב כזה תמה, איך נתנו לו רשות לשיר? מה הכלב אומר דרך אגב? הוא אומר, בואו ונשתחווה ונכרעה נברכה לפני השם עושינו. איך נתנו רשות לכלב? אז באו מהשומעים להגיד לו, מה אתה נכנס לעניינים שלי? אני נתתי לו רשות, מה זה עניין שלך? אמרו, אל תעשה עוד פעם שטויות, אל תיכנס לדברים שלא שייך לך. ואמרו לו, מכיוון שאתה תלמיד של אדם גדול, הוא היה תלמיד של רבי חנינה, ולכן אנחנו מתייחסים אליך. אחרת לא היינו מתייחסים אליך. ואז אומרים לו, למה באמת כן נתנו רשות לכלב להגיד שירה? כי הכלב עשה משהו טוב, מה? כן. ולכל בני ישראל לא יחץ כן, כלב כן, לשנו, כן, אז נתנו לו רשות להגיד שירה ועוד משהו, שזכו לאבד אורות מצואתם. הצואה של הכלב זה כזה חריף כזה, ושאנחנו מאבדים את האור, עושים איזה תפילין בספר תורה, ומזוזות עושים מאור של בהמה, נכון? כן. אז צריך לאבד את זה, צריך לשים משהו שם, אה? מה שמים? מהצואה של הכלב. אז הכל מכיוון, איך הוא זכה לזה? כי הוא שמע מה שאמרו לו, לכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו. כן, גם נותנים את העצמות של הקורבן. לכלב תשליך עונתו. והנבלה הוא טריפה, אז התורה אומרת לכלב תשליך עונתו, תנו את זה לכלב. למה זה מגיע לו? כי מכיוון ש... כן, כן, הזכות של הכלבים זה בגלל... לכל בני ישראל לא יחץ כלב לשונו. כן, ויציץ מצרים. כן. אז אומרים, למה, מה עם הצפדר? הצפדר נכנס לאש. מסירות נפש. למה לא מגיע לשכר? הכלב סך הכל לא נבח, מגיע לשכר. אומרים, להיכנס לאש זה לא כל כך קשה כמו לסגור את הפה. לסגור את הפה זה יותר קשה. לפעמים מישהו אומר לך ואתה רוצה לענות לו, לסגור את הפה, אומר הגאון מווילנה, שמי שסוגר את הפה ולא מדבר שטויות, זוכה לשכר גדול שאף אחד לא יכול להשיג. אין כל דבר, כך אומר. אז אנחנו אומרים, הכלב הוא דבר תמה. למה אנשים לוקחים כלב? אומרים, כלב, כלב. הוא לבבי כזה, והוא נותן לאהבה. אבל חז"ל אומרים, הוא נותן, אבל הוא לא חושב עליך, הוא חושב על עצמו. הוא יודע, אם הוא ייתן לך אהבה, אתה תחזיר לו. אבל הוא לא חושב באמת עליך.
אז אומר הזוהר הקדוש, מי שבא בראש השנה ישר מבקש, תן לי, תן לי, תן לי, אז הוא כמו כלב. אז בראש השנה אי אפשר להגיד שזה אסור, אבל צריך יותר להתמקד, לבקש, אבא, אני רוצה להתקרב אליך, גל לכבוד מלכותך. ולכן חז"ל, התפילה של חז"ל זה עמידה. חז"ל כמעט לא תקנו בראש השנה ביום כיפור לדבר על עצמו. גל לכבוד מלכותך, ואופה ונעשה, וידע כל פעול קטע פעלתו, כל הדברים. מה שאנחנו אומרים זכרנו לחיים, זה לא עשו איזה חז"ל. זה תקנת הגאונים. אנשי כנסת הגדולה לא עושים את זה. אבל אותו רבי שמעון בר יוחאי שמגיע לשמיני עצרת אומר, עכשיו זה הזמן, עכשיו תבקש על עצמך. ואז הוא אומר פה בהמשך, ומה שאמרו בזוהר, ובעוד איהו עם מלכה, עדיין אתה יושב עם המלך, מחר זה כבר לא. בשמחת תורה אתה יושב עם המלך, שאל מה את דבי ויהיו לי. תבקש מה שאתה רוצה ויתנו לך. כל הזרות, פסח, שבועות. נכון, זה אותו דבר בשבועות ואותו דבר בשביל של פסח. תמיד שזה נעילת החג, תמיד שזה זה. היום יש, עדיין זה יש את זה קצת גם כבאיסרו חג, וגם היום קצת, כי היום זה עדיין האיסרו חג של אמריקה, האיסרו חג של החוצניקים. אז עדיין יש הדבר הזה שזה עת רצון. וגם עניין הקפות שנוהגים, אז אומרים משל ככה, למה בהתחלה אסור ולקראת הסוף כן? אני שכחתי, צבי למלך זה אתה או? אתה אשמיילך, ואתה... אמרם. אמרם, כן. אתה כמוני, כן. אז אתם באמת צאצאים של רבם חסידה? כן. צאצאים, יש לכם את היחוס על רבם חסידה? כן, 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 אמרתי לך. כן, כן, אמרת. זה גם הילדים, זה לא אתה. לא, כן, זה בשביל הצד של אמא שלה. הצד של אמא. גם רבם חסידה וגם בני יששכר. כן, כן. אוקיי. עכשיו, מסבירים בספרים ככה. הילד, לא, הילד הוא הבן מלך, לא היה לו את האבא התקופה, לא יודע. אחרי שנה לא ראה את האבא המלך, הוא פתאום נפגש עם האבא. אז אם הילד יבוא, או אבא, תביא לי כסף, אין לי כסף, אני רוצה לאכול פלאפל, שווארמה, אין לי כסף. אבא ייתן לו, אבל מה האבא יסתכל? בשביל זה אתה צריך אותי בשביל כסף? זה לא יעשה רושם טוב. דבר ראשון, אתה נפגשת עם האבא, תגיד, וואו, איך אני אוהב אותך, אבא, וואו, מתחיל לבכות, לא ראיתי אותך, בוכה משמחה, לא מזה. זה האבא אוהב. אחרי זה הוא צוחק עם האבא, ויושב איתו חודש ככה, ביקור, מפגש. בסוף החודש הוא צריך לחזור לאוניברסיטה, לישיבה, לא יודע איפה. אז הוא אומר, אוקיי, אבא, אתה יודע, אני נמצא באוניברסיטה, בישיבה, אני צריך כסף, לפעמים לקנות איזה שווארמה, איזה זה, אז האבא בשמחה נותן לו. אבל אם הוא יעשה את זה ישר, אז זה לא יסתכל על זה יפה. לכן אומרים ככה, בראש השנה אתה נפגשת עם האבא. דבר ראשון זה כסף? דבר ראשון, תבקש, אבינו מלכנו, גל לכבוד מלכותך. לקראת הסוף, בנעילת החג, אם זה שמיני עצרת, שבועות, שישי פסח, לקראת הסוף זה מתאים, זה מקובל. כן, אבל זה משל, ככה הם בני אדם הם ככה. אוקיי. אבל למה עם הקדוש ברוך הוא? כי גם בנמשל זה גם ככה. כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, בשביל זה אתה צריך אותי בשביל כסף? אתה צריך אותי בשבילי, אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, אנחנו נפגשים, בראש שנה ממליכים את הקדוש ברוך הוא. זה לא יפה. נכון, הקדוש ברוך הוא מבין הכל. הוא דן לקו זכות, הוא מבין הכל, אבל הוא אומר, זה לא יפה, לא זה מה שאני מצפה ממך. אני מצפה ממך שתאהב אותי ואני אוהב אותך. זה לא הכל כסף. אותו דבר, זה כתוב בספרים, אותו דבר אני אמרתי, זה גם בשבת. בשבת גם כי כתוב לא להתפלל, לא לבקש. למה? כי זה גם אותו רעיון. בשבת אנחנו במצב מרגישים את הקדוש ברוך הוא, לא צריך כלום. יש סיפור אחד שהיה בלי הכרה. היה כמו, איך אומרים באנגלית, בלי הכרה. אז הוא היה, הוא היה שם, הוא ניגש לאיזה רב גדול, אומר, תתפלל עליי שאני אחיה, שאני אבריא. אומר לו, אני לא יכול לבקש, אתה יודע למה? אני כבר הגעתי למצב גבוה, אני רואה שטוב בשבילך למות. אני לא יכול לבקש בשבילך דבר כזה. בשבילי העולם הזה זה שטויות. בשבילי, אני לא יכול. לך, שם יש צדיק יותר למטה שנפטר עכשיו. הוא עדיין יש לו קשר עם העולם הזה ומעריך את העולם הזה. תבקש ממנו. בשבת זה מעין עולם הבא. בשבת יהודי מרגיע לנקודה שלא צריך כלום. טוב להודות לשם. אבל בסעודה שלישית זה כבר אותו רעיון, לקראת הסוף.
זה רב עד הרב, היא נפתה שלישית, ואמרנו כי אז זה כן הזמן לבקש. אז אנחנו לא נעריך אתכם, כי אתם צריכים ללכת, אנחנו רק פה נסיים איזה קטע. כן, סודה קטנה זה כמו סודה שלישית, לא? זהו, כי זה גם כן, אבל באמת סודה שלישית עושים סודה קטנה. לא עושים, זה באמת, זה סודה שלישית, לא עושים סודה כמו זה, כי זה סודה קטנה כדי שאני אומר לך. אתה שמעת את זה פעם? לא. זה אתה בא לך איזה עכשיו. זה באמת יפה. סודה שלישית. לא, אני חשבתי על הרמאיק שאנחנו אומרים בכל הסודות, אבל אנחנו אומרים זה רק בסודה שלישית. סודה שלישית. אבל אפשר לומר זה בכל סודות. אפשר להגיד, יש בכל סודות. בסודה שלישית אומרים את זה יותר, אבל יש בכל. וגם עניין הקפות שנוהגים ביום ההוא, הבנתי מדברי הרב הגדול, החסיד המפורסם מורנו, הרב רב שניאור זלמן זצ"ל. מי זה רב שניאור זלמן? האריזל. לא אריזל. לא. מי זה רב שניאור זלמן? אדמור הזה כן, בעל התניא. כן. שער האלול, ממעשה כל המצוות מתהווים על האדם גם כנורות מקיפים. כשאדם עושה מצווה, יש לו אור המקיף. אנחנו לא רואים את זה. אתם יודעים, המדענים, הוא מביא את זה הרב זמיר כהן, המדענים רואים, היום במדע הוכח, שמתי שאדם מניח תפילין, רואים משהו עליו. הוכח הדבר. ועוד דבר מביא הרב זמיר כהן, מה שקשור לכהנים, שיש גן מסוים שרק כהנים יש להם, אתה יודע את זה. כן. וכל היהודים יש להם גן מסוים, והתימנים יש להם גן אחר, כי זה שבט אחר כנראה. אנחנו הרי יהודה בנימין. אז כל היהודים אותו גן, הכהנים גן אחר, והיהודים גן אחר, והתימנים גן אחר. למה? כי התימנים זה שבט אחר. אבל לוי וכהן זה... אותו גן כנראה, כן. אבל בכל מקרה, כל מצווה עושה אור המקיף, אך הוא בחינת אור מקיף פרטי, מקיף החוזר. מה הכוונה? היינו האור שלא יחילנו הכלי, יוחזר להיות בבחינת מקיף על הכלי. והוא דמיון בחינת חיה, אשר הוא מקיף פרטי לכל מדרגה בפני עצמה, היינו לנפש בפני עצמה, זה אני אסביר את זה עוד מעט, ולרוח בפני עצמה ולנשמה בפני עצמה, כן עוד. אבל יש אור מקיף כללי, אשר הוא מקיף מתחילתו, זה אני אסביר את זה עוד דקה, היינו מתחילת הערתו, הוא מקיף הכל בהשוואת דמיון בחינת יחידה, המקיף הכל ביחד לכל חלקי נרן. הוא עניין יום שמחת תורה להתאבות המקיף הכללי מן כללות עשיית המצוות לכל התורה. עד כאן דברי קדשו. הוא מסביר בעל התניא, כל מצווה זה עושה אור מקיף פרטי. אבל האור של שמחת תורה זה אור מקיף כללי, אור חזק, שנהיה מכל האלול תשרי, מצטבר ביחד אור חזק מאוד, שזה האור של שמחת תורה. ולדעתי הוא סוד ההקפות שעושים ביום שמחת תורה. למה עושים הקפות? לרמז המקיף הנ"ל, כי זה מרמז על המקיף הזה. וזה שאמרו בזוהר, ובעוד יהיו עם מלכה, אתה עדיין נמצא עם המלך, עכשיו הזמן לבקש. השנה הבאה תזכרו בשמחת תורה לבקש כל הזמן. אבל שמחת תורה זה... גם עכשיו זה עדיין. זה עדיין עכשיו נמשך. שמחת תורה זה רק רבנים. זה לא... למה זה רק רבנים? זה לא הלכה, כן. הקפות זה הארי הקדוש. כן. הארי הקדוש, זה לא הלכה. כן, אבל אין קשר... הקפות שעושים משמחת תורה זה לא כתוב בגמרא בכלל. כן, אבל... זה הארי הקדוש שנגיד. כן, אבל אין קשר לספרי תורה. זה הארי הקדוש שהנהיג את הדבר הזה שעושים, מוציאים את הספרי תורה ועושים הקפות. בפשטות זה לא קשור לייחוד, לשמיני עצרת, זה קשור לשמחת תורה כי גומרים את התורה. כן. מכיוון שגומרים את התורה, שמחים עם התורה. כן. אבל הארי הקדוש כן מסביר שזה קשור לשמיני עצרת גם. הקפות האלה זה קשור לאור המקיף של שמיני עצרת. כן, אבל כאילו בחוץ לארץ יום אחד לשמיני עצרת. אבל גם בחוץ לארץ הרבה עושים גם ביום הראשון, בלילה, בלילה הרבה עושים גם. עכשיו אומר, ובעוד כי ממלאים משאלותיו בלי גבול וצמצום. עדיין אנחנו יכולים להתחבר לשמחת תורה. אנחנו עדיין יומיים אחרי, עדיין איסרו חג, אפשר להתחבר ולבקש. זה עדיין עת רצון. כמו אור מקיף הכללי שאינו נגבל כלל אפילו בבחינת התחלקות. אומר, אור מקיף כללי זה לא מוגבל, זה אין סוף. ככה אפשר לבקש היום נחליו בלי מצרים, אין סוף. מה שאתה רוצה אתה יכול לבקש. ומאהבת תתבונן דבר מתור דבר, מנהג אבותינו תורה, שביום זה אין חשבון ומספר לעולים לקריאת התורה. תמיד יש בחג יש כמה קרואים. בחג או ב... בחג יש חמש. בראש חודש יש ארבע. בחג יש חמש. כמה עליות.
כן? בראש חודש יש 4, בחג 5, בשבת 7. כן, וביום כיפור 6. ביום כיפור 6? כן. אז הוא אומר, אבל עכשיו אין מספר. בשמחת תורה אין מספר. למה? כי זה אורמה, כי זה בלי מצרים. כיוון שהערת היום מבחינת אורמה כיפ הכללי לתורה, באמת אין גבול בחשבון. וכן תבין מה שנוהגים תקף אחר סיום התורה, ביום זה, בראשית לנות סופה בתחילתה. למה מתי שמסיימים את התורה, מתחילים ישר בראשית? להגיד שזה לא נגמר. זה לא נגמר, כי אין סיום גבול, אבין הדבר היטב. אז אני נותן לכם עצה טובה. כיוון שאתם צצאים, כל יום, חתיכה, כל יום איזה קטע קטן ללמוד, ואחרי זה לבקש ריבונו של עולם, בזכות הסבא שלי, אבני ססחר, רב צבי אלמלך, בן... משה יוסף. בן רב משה יוסף, תעזור לי, תבקשו את הכל. אני אצליח בלימודים, אני אצליח בעירת שמיים, אני אצליח בגשמיות, ברוחניות, אם אין כמכן תורה, שאני אצליח בכל הדברים. אז אנחנו נסיים פה עוד איזה כתב, שמיני עצרת הוא יום שמחת תורה. בעיקרון שמיני עצרת זה שמחת תורה, פשוט בחוץ לארץ מחלקים את זה. אבל בעיקרון כמו בארץ, שמיני עצרת זה שמחת תורה. הנה, מסיימין התורה באות למד, כן, לעיני כל ישראל זה למד, ומתחילים באות ב', ברשת זה ב', לב. למה? להיות יום ההוא ייחוד השלום. ביום הזה מתייחדים כולם. קודש ברוך הוא כנסת ישראל, כמו שכתבתי לאל, רמיזה דברי חז"ל כדי שאין ממך. ונאמרו בזוהר פתח הבכייה ואמר, סימני כחותם על ליבך. אומר, בשעתה, אומר הזוהר הקדוש, הבכייה אומר, בשעתה דידבקה כנסת ישראל בבעלה, מתי שיהודים מתדבקים בקדוש ברוך הוא, היא אומרת, היהודים אומרת, סימני כחותם. אורך דחותם, החותם זה חותמת. כיוון דידבק באו אתר, דידבק, שביק בכל דיוקני. מה זאת אומרת? עושה חותמת של צורה של מישהו. אתה עושה חותמת של צורה, ואתה שם את החותמת, אז יש פה, יש פה הצורה שלך. אז אומר, מתי הוא שם כל הצורה שלו. אף על גב דהו חותם הזיל, אחה ואחה ולא קיימה תאמן, והתבר מני כל דיוקני, שוויק תאמן ותאמן קיימה. אומר, גם שהורדת את החותמת, הצורה נשארת. וזה מה שכנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, סימני כחותם על ליבך. שגם אם אני אעזוב אותך, אני אשאר אצלך. הופעה אמרת כנסת ישראל, כיוון דידבקנה בך כל דיוקני, לאביך חקיק בך, דאף על גב דאיזיל אח או אחה, תשכח דיוקני, חקיק בך ותתקר לי. זה העניין של יום החותם. אנחנו שמים, אפילו שאחרי זה לא בדיוק מה שהיה בחגים, אבל שישאר, תזכור אותי כל הזמן. עד כאן לשנו. אם האת הבין תבין את אשר לפניך, ביום הייחוד השלים, הנה אמרת כנסת ישראל, אף על גב דאיזיל או אחה, בפרט בימי הגלות, סימני כחותם על ליבך שתזכור אותי כל הזמן. ולרמז זה כשחותמין ומסיימין התורה ביום הייחוד הזה באות למד, מסיימין את התורה בלמד, תקף מתחילים באות בית, למה? שזה יהיה לב. שסימני כחותם על ליבך, הוא החותם על לב. ותמצא מדענים לנפשך, מילוי לב, אתם יודעים מה זה מילוי? אתה כותב לב, לב, למד. אתה כותב למד, מם, דלת. בית, בית, אתה כותב בית, יוטב, זה נקרא מילוי. מילוי לב כזה, מם דלת, יוטב, למה מם דלת יוטב? זה אחרי. לא, אחרי גמל דלת. למה זה? מילוי לב כזה, מם דלת יוטב. כאילו זה פשוט בלי הלמד ובלי ה... כן, בלי הלמד. בלי הלמד. כי זה רק המילוי. למד, אז המם דלת זה המילוי. אוקיי. מם דלת זה המילוי של הלמד. כן. ואחרי זה יוטב זה המילוי של הבית. כן. המילוי של הבית. אוקיי. מם דלת יוטב בגימטריה חותם. אז אתה רואה היום, בשמחת תורה זה יום החותם. אז... יש אז אומרים לב, לעיני כל ישראל ברשת שזה לב, שהמילוי של לב זה חותם. הרי שלך לפניך שמה שהיום זה סימני כחותם על ליבך, פשוטו ומלואו אז, עללו בתוף ומחול, תוף, תוף הוא למד בית, במילואו ובטובו למד בית, זה בגמטריה למד בית, הוא החותם על לב.
והוא זמן המחול. מחול זה כמו שעושים ריקוד, אז זה מחול, זה ככה, עושים איזה עגול, כן? שעושים. כי זה המקיף הכללי, זה כמו הקפות, מקיף הכללי. כמו שכתבתי ליד, שאין לו ראש וסוף בהתחלקות. כי עיגול, תעשה עיגול, אין לזה התחלה וסוף. והוא דמיון המחול שהוא סביב סביב. הוא כעניין משלם זל שאמרו, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול לצדיקים. ומעט הרמז לך גם כעניין החותם בושן הרבה. הרי העניין של החותם זה נגמר בושן הרבה, יום החיתום, וזה נגמר בשמין עצרת. סימני כחותם על ליבך, עיני על, על ליבך זה עין למד, על, הכוונה לפני, על וקודם ליום הנועד שמחברין את הלמד עם האות הבית. מה הכוונה? סימני כחותם, ליבך זה שמחת תורה. כי אז אומרים למד בית. על ליבך זה יום לפני שזה בושן הרבה. זה יום החותם. סימן כחותם על ליבך. וביתר צודק אנחנו כבר מסיימים למה שאמרו בזוהר שעיקר גמר החותם נגמר ביום שמיני עצרת בתפילת מוסף. נכון החותם שזה החיתום שהדין נגמר בושן הרבה אבל זה נגמר לא בושן הרבה זה מתחיל בושן הרבה זה נגמר בשמיני עצרת בבוקר בגשם. לכן בחוץ לארץ יש היה... משהו עד חנוכה, לא? זה הרבי מרופשיץ אומר שהסופית זה בחנוכה, וזאת חנוכה. אבל בעיקרון הרי הקדוש לא מדבר על זה. הרי הקדוש מדבר, הזוהר הקדוש והרי מדברים על הושן הרבה, עד שמיני עצרת בבוקר בגשם. לכן היה נהוג בהרבה בתי כנסיות בחוץ לארץ, היה נהוג שהיו משתכרים והכל אחרי גשם. לפני עד גשם היה רציני. כי זה עדיין דין. מי אחרי גשם שזה בשמין עצרת, אחרי זה בשמחת תורה, היה כמו פורים, שוטים, משתכרים, אבל הכל מתחיל אחרי גשם. עד כדי כך שיש בדיחה של יש הרב ונחל, שמעת על הרב ונחל, יש אחד תלמידי בעל שם טוב, יש ספר הרב ונחל. הוא אומר את זה בצחוק, הוא אומר זה לא נעים להגיד לכם, הוא אומר למוסר, שאתם הייתם רציני כל הזמן, אלול תשרה, אומר אחרי זה משיב הרוח מוריד הגשם, אחרי זה התחילו לעשות צחוקים וזה. אומר משיב הרוח, משיבים את כל הרוחניות, אם מורידים הגשם, מורידים את כל הגשמיות בחזרה. כן, כן. אז הוא אומר זה בצחוק, אבל הוא אומר למוסר שזה לא יפה לעשות ככה. אבל בכל מקרה, היה כזה דבר שכבר לא כל כך רציני, כי נגמר הדין. עכשיו, אגם שהרמז על זה, זה הרמה, הרמה, איך קוראים לו? זה הרמה, עשר הממרות. איך אנחנו קוראים לו הרמה? ובמאיר, נו, שכחתי, מאם בזה, ודתו שטעות סופר הוא בזוהר, קשה לשבש כל ספרי הזוהר שבידינו ואין לזכך. הרמה מפנו, כן, הרמה מפנו הוא אחד המקובלים הגדולים. הוא חולק על זה. הוא אומר, החיתום זה רק בשנה רבה. הוא רוצה להגיד שהזוהר שכתוב שזה נגמר בשמיני עצרת במוסף, שזה טעות. אבל הוא אומר, אי אפשר לשבש את כל ספרי הזוהר שיש לנו, יש לו קושיות, אבל אומר, זה לא מחייב, זאת אומרת, זה לא קושייה. באמת זה ככה, זה... למה? כי הסתירה, אנחנו יודעים, במקום אחד כתוב השנה רבה, ובמקום אחר כתוב שמיני עצרת. אז אומר שזה טעות. אבל אומר, בני ססחה, זה לא טעות, זה מתחיל בשנה רבה, ונגמר בשמיני עצרת, במוסף בגשם. יש פה עוד איזה קטע קטן, אז אנחנו כבר מסיימים. אמרו רזל, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ויבוא כגשם לנו, הקדוש ברוך יבוא אלינו כמו גשם. אמר הקדוש ברוך הוא, קטה לישראל. אתם מבקשים שאני אבוא אליכם כמו גשם, חזק. הוא אומר לו, אני אבוא כמו גשם. אז מה הכוונה באמת? כי הגשם זה ישר חזק. קטל, אי אפשר להתחיל. זה שלבים של הגאולה, כמו הרב קוק מדבר, לאט לאט, שלבים. יתחיל ישר עם גשם, אתה לא מוכן לזה. בשלבי התחלה צריך להיות כמו טל. אחרי זה באמת יהיה כמו גשם. אבל הכוונה בשלבי התחלה, אנחנו כבר בארץ ישראל. עדיין המשיח לא הגיע, עכשיו זה כמו טל. אבל רש"י גם מסביר שנכון גשם זה יותר חזק מטל, אבל יש ייחודיות בטל שאין ייחודיות בגשם. מה? הגשם זה טוב מאוד, זה יותר טוב מטל. אבל יש עוברי דרכים שזה מפריע להם. כן, כן. הוא הולך בלי מטריה, פתאום יש לו גשם. הטל, נכון זה קצת, אבל זה לא מפריע לאף אחד. לכן כתוב למשל, כפה עליהם הר כגיגית, אבל עד הר קיבלו במאה אחשורוש מאהבת הנס. למה? ביציאת מצרים היו נסים הרבה יותר חזקים מפורים. בפורים זה היה מלובש בטבע. ולמה הנס הזה של פורים עבד יותר טוב, שאנחנו התחברנו יותר חזק?
לפעמים דווקא הדבר הקטן, הדברים הגדולים אין לנו כלים להכיל את זה. הדברים הקטנים זה ברמה שלנו, זה בגובה עיניים ככה. עכשיו אומר, נראה לי החילוק בין גשם לטל, אומר ככה, גשם התערותא דלתתא. למה גשם התערותא דלתתא? כי אומרים חז"ל בתענית, אין לך כל טיפה מלמעלה שאין טיפה אם עולים כנגדה מלמטה. כל טיפה אומרים חז"ל גשם שיורד מלמעלה, זה בא ככה מלמטה, יורד למעלה, שתי טיפות ואחרי זה יורד טיפה אחת. וזה בא מן הזה. על הפוק הטל, טל זה לא בא מלמטה, זה התערותא דלעילא. על כן אומר, בחג הפסח זה התערותא דלעילא, זה לא היה בזכויות שלנו. למחרת השבת, פסח זה כמו שבת, שזה התערותא דלעילא. בפסח שהתערותא היא שלא על ידי מעשינו, כי אנחנו היינו בממתת שערי טומאה. רק בחיפזון כיהודיה, יצאנו לפני הזמן, אז מתפללים על הטל. כי פסח התערותא דלעילא, מתפללים על הטל שזה התערותא דלעילא. מה שאם כן אומר הבני ססחא חג הסוכות, שזה התעוררות על ידי מעשינו תשובה, מעשים טובים ומצוות. זה אחרי שחזרנו בתשובה, בראש השנה ויום כיפור. אז זה התערותא דלתתא. מתפללים תפילת גשם, שגשם זה התערותא דלתתא. אתה מבין? כן, לסיום, שמיני עצרת עם גשם. כן. בגלל הטל זה טוב לנו. כן. ולהכין לנו, לגבל לגשם. נכון. זה טוב להכין, נכון. אז אם הגשם התחיל בלי טל... אז זה לא טוב. צריך להתחיל עם טל, אחרי זה גשם. אז פה יש פה עוד קטע קטן. נקרא היום ההוא בפי כל ישראל שמחת תורה. בתורה זה לא נקרא שמחת תורה, זה נקרא שמיני עצרת. אבל אנחנו קוראים לזה שמחת תורה, ושמחים ביום ההוא עם התורה. אפילו בארץ. בחוץ לארץ טוב, שמיני עצרת זה שמחת תורה, אבל פה היו צריכים לקרוא לזה שמיני עצרת, אבל אנחנו קוראים לזה, אנחנו קוראים לזה שמחת תורה. נראה לי על פי דברי הזוהר וזה לשונו, ועל דה כתיב עצרת, תרגומו כנישו. התרגום מתרגם עצרת כנישו, זה צריך להיות באחדות, בעצרת צריך להתאחד. והוא יום היעקב איהו רשע לחדבתא. ביום הזה של עצרת, אז יעקב הוא הראש של השמחה, הוא המחותן הראשי. וכל אוני נשפיזן חדן אימה, כמו שאנחנו יודעים ביום הראשון של סוכות, מי המרכזי? אברהם אבינו. הוא מביא את כל האושפיזן, וככה יש כל יום זה. מי האורח המרכזי בשמחת תורה? יעקב אבינו. זה מה שמעניין בזוהר הקדוש. ועדה כתיב, אשריך ישראל, זה יעקב אבינו, אשריך ישראל מי כמוך. ועל כן קוראים בתורה ביום הזה פרשה זאת, וכתיב, היום אני עבדי, אתה ישראל שבחית פער. השמיני עצרת זה הסוד של יעקב אבינו, עד כאן השנו. וכיוון ליעקב מידת אמת, תיתן אמת ליעקב, הוא התורה, תורת אמת. בריך רחמנה דייב לן אור ינטליטה יעקב שלישי לאבן, על כן שמחין ביום הזה עם התורה, ונקרא היום הזה יום שמחת תורה. מה הקשר שמיני עצרת עם התורה? כי שמיני עצרת זה יעקב. ויעקב זה התורה. אברהם אבינו זה חסד, אברהם אבינו זה גמילות חסדים, ויצחק אבינו זה עמוד עבודה, ויעקב אבינו עמוד התורה, הוא למד בישיבה, איש תם יושב אוהלים, ישב אצל שם ועבר, אז השם יעזור, אני מברך אתכם שתצליחו בישיבה ותצליחו, תתקדמו בחיים ורוחניות וגשמיות ואבא שלכם יקנה לכם בני ססחר, תיקחו את זה כל יום חמש דקות, חמש דקות, תלמדו איזה קטע קטן ואחרי זה לבקש ריבונו של עולם בזכות הסבא שלי, הבני ססחר, רבי צבי למלך ברב משה יוסף, תעזור לי זה וזה מה שיש לכם לבקש. ותראו ישעות גדולות בזאת השנה. אמן. אולי ישעות, זה היה מאוד נעים. ממש, תודה רבה. כן, תודה רבה לכם.